שלום וברוכים הבאים לאוטופייג'. בדקות הקרובות אראה לכם איך משתמשים בכלי הראשון, תזמון פוסטים, לייקים ותגובות מחבריך האמיתיים. היכנסו לאתר שלנו www.autopage.co.il, לחצו על Go to App והאפליקציה תיפתח לכם. הקליקו על מקש הפייסבוק קונקט והיכנסו לפייסבוק שלכם. במידה ואתם מחוברים כבר לפייסבוק, המערכת בצורה אוטומטית תחבר אתכם לפייסבוק. לאחר שהתחברתם לפרופיל שלכם, המערכת תזהה אילו דפים נמצאים תחת הניהול שלכם, כולל הפרופיל האישי שלכם. כעת יש לבחור על איזה פרופיל אתם רוצים לעבוד, לדוגמה, אוטופייג'. לאחר לחיצה לעמוד הרצוי, ייפתח לנו עמוד ה-Update. בעמוד זה תוכלו להעלות סטטוס, לינק או תמונה, ולתכנן מתי זה יעלה, מתי שתרצו. נבחר בסטטוס, נרשום רק היום, רק היום. נהרהר מספר שניות מתי זה הזמן הנכון בדיוק להעלות את הסטטוס הזה, ונלחץ על מקש השמור. ברגע שיש לי את סימן ה-V, הסטטוס נשמר. לאחר שהעלינו את הסטטוס, אנחנו רוצים לגרום לסטטוס שלנו להיות כמה שיותר אטרקטיבי, שהרבה יותר אנשים יראו אותו. נוסיף לו לייקים ותגובות מאנשים שביקשתי מהם אישור מבעוד מועד. נסביר עוד כמה שניות איך זה קורה. אני מחליט מי אני רוצה שיגיב או יעשה לייק, מחליט מתי אני רוצה שהלייק או התגובה שלו יעלו, ולוחץ שמור. זה הזמן לציין שזה הדבר היחיד שבעל הדף יכול לעשות עם השם שלכם, רק לייק או תגובה, ותו לא. איך מבקשים בעצם אישור מחברים שלך לעשות לייק או תגובה? הבטחנו ולכן נקיים. תחת Security יש ללחוץ Permission Assignment. בתוך עמוד זה ייפתחו לכם כלל החברים שהשלחתם להם בקשה להשתמש בשמם על מנת שיעשו לייק או יגיבו על התגובה שלכם. כל הבקשות נמצאות תחת שני מצבים, Pending ו-Approved. על מנת להזמין חברים לוחצים על Invite Users ופשוט בוחרים את החבר שממנו הייתם רוצים לקבל רשות. החבר שאליו שלחתם את הבקשה יקבל בקשה בנוטיפיקיישן ואותה הוא יצטרך לאשר. הוא יעבור לאפליקציה. יש ללחוץ על פייסבוק קונקט ולעשות את תהליך האישור של פייסבוק לאפליקציה. לבסוף, לאחר שסיים הכל, חשוב מאוד להגיד ללחוץ על Back to Facebook. עוד פעם, אנחנו מזכירים, נא להגיד לחברים שלכם שאינכם יכולים לעשות דבר בפרופיל שלהם. נחזור לאפליקציה. תחת ביזנס יש למלא פרטים אישיים על מנת שאנחנו נוכל לדעת מה הצרכים האמיתיים שלכם בניהול דף העסק שלכם. ככל שנדע יותר, כך יהיה לנו יותר קל להתאים את הכלים הבאים לרצונות שלכם. בכל רגע נתון אפשר לראות מה העלינו על ידי לחיצה על מקש ה-History. אז סיימנו את העבודה שלנו על אוטופייג'. בואו נעבור לדף העסק הבא שלי. על ידי לחיצה על List of Businesses נגיע לעמוד הראשי ונבחר את דף העסק שנרצה לעבוד עליו. כמה פרטים ברקע העלאת התמונה בעמוד החדש. המערכת מעלה את התכנים שאתם מעלים במעגלי זמן של 5 דקות. מה זה אומר? קבעתם שתמונה תעלה ב-5:32, היא תעלה ב-5:35. הבנתם? האפליקציה מאפשרת עד 10 לייקים ועד 10 תגובות לכל פוסט שהעליתם, סטטוס, לינק או תמונה. ברגע שהבנתם הכל, אתם מסודרים. התחילו לעבוד על דף העסק שלכם בעזרת הכלי הראשון שלנו, ותראו איך צורת העבודה שלכם משתנה, ואיך העסק שלכם מקבל חיים חדשים. Autopage helps your business grow.